היי לכולן, איזה כיף שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי היום. אני הולכת לעשות לכן סקירה ורושם ראשוני על המוצרים האלה של בר זומר. תכף נפתח כל אחד ואחד מהם וננסה. האמת שעדיין לא ניסיתי אותם, הם חיכו בקופסה מאז שקיבלתי אותם, ואנחנו הולכות לנסות אותם ביחד. למי שככה פחות מעודכנת ולא ראתה את הוולוג שלי מההשקה של בר זומר עם אתר גילדי, אז קודם כל אני אשאיר קישור פה למעלה. אבל הייתה השקה מהממת, בעצם בר זומר והמותג שלה ברביז הצטרפו לאתר גילדי, אז זה ממש מגניב ושיהיה להם מלא בהצלחה. והזמינו אותנו להשקה מטורפת, מסיבת תה, הכל בסגנון ברבי ורוד. האמת שרציתי לשים חולצה ורודה ככה להרגיש ברבי, ומסתבר שאין לי חולצה ורודה בארון, אז לא נורא, הלכתי על הבייסיק הקלאסי. ובואו נראה ככה מה קיבלנו פה. המוצר הראשון זה כמובן הטינט שמגיע ארוז באריזה כזו. על האריזה כתוב Lip and Cheek Tint, אז בעצם זה כמו כל טינט לחיים ולשפתיים. בואו נפתח אותו. הוא מאריזה זכוכית כזו והוא מגיע כרולר, שזה נראה לי משהו שהוא מאוד נוח. עדיין לא ניסיתי, עדיין לא יודעת. אז אנחנו קיבלנו את הגוון הוורוד, יש ורוד ואדום. תכלס נראה לי שאני הייתי יותר אוהבת את האדום, אבל ננסה את הוורוד ונראה איך הוא. המוצר הבא שקיבלנו זה המצייר נמשים. אז קודם כל הקופסה נראית ככה עם התמונה של בר, גם קופסה ממש ממש יפה. ובואו נפתח נראה איך זה מבפנים. אז זה מגיע בעצם ככה, יש פה מין נוזל כזה, ויש פה מברשת קטנה לציור הנמשים, שגם כמובן תכף ננסה. תכלס אין לי נמשים, ואני רואה תמיד באינסטגרם שכולם מציירות נמשים, ויש לי גם עיפרון של פלורמר, ממש טוב האמת, שניסיתי לצייר איתו נמשים, וזה ממש מתוק. אז ננסה היום גם עם המוצר של בר. והמוצר השלישי שקיבלנו זה הבומביז, שזה גלוס שקוף למראה שפתיים נפוח ומעובה. אז כן, זה ככה אמור לעבוד טיפה את השפתיים. אצלי השפתיים לא ממש דקות, אז אם זה יעבה אותם, אנחנו נראה את זה מיד. והמוצר נראה ככה. אז כבר נתחיל, שמתי טיפה מייקאפ, ציירתי גבות וטיפה מסקרה, ועכשיו ננסה את המוצרים. אז אני אזיז את השיער טיפה אחורה, ואם מדי פעם אני אסתכל פה לצד, זה כי המראה שלי פה. טוב, אני אתחיל מהטינט, ואני אשים בהתחלה ממש טיפה, כי אני עוד לא יודעת כאילו מבחינת החומר. יש לו ריח ממש טוב. אוקיי, כן רואים, רואים פה את הסומק. אני מקווה גם שזה עובר במצלמה. אני אשים עוד טיפ טיפה. אני אשים קצת על האף, שייתן לי את המראה השזוף, שמה זה אין לי הקיץ הזה, כאילו. אם אני מסתכלת סרטונים מקיץ שעבר, הייתי כל כך שזופה, והייתי כל כך הרבה בים, ואין, הקורונה הזאת. הוא מתייבש די מהר. אז אני לא יודעת אם זה ממש עובר במצלמה, כי אני יודעת שהרבה פעמים בגלל התאורה, בעיקר סמקים ודברים כאלה, פחות רואים. זה כן נותן את המראה השרוף, מאוד עדין, לא עכשיו משהו מטורף, אבל אל תשכחו שזה גם הגוון הוורוד ויש גוון אדום. אני אישית חושבת שיותר הייתי אוהבת את הגוון האדום, אבל הוא כן נותן את ההסמקה הטבעית. ובואו ננסה לשים גם על השפתיים, ניתן טיפה צבע. תקשיבו, הוא מתייבש מאוד מהר, גם על השפתיים. הדבר היחיד שקצת לא נוח, שממש צריך לעשות ככה כדי שהנוזל יצא לרולר, ואז כאילו אני מתאמצת, אבל בסדר. כן, אז אפשר לראות שזה נותן ממש גוון והדרד לשפתיים. והריח שלו ממש נעים, לא הבנתי איזה ריח יש לזה, אבל הוא מתקתק כזה, נעים. אז כן, אנחנו נעבור קודם לגלוס, כדי שבזמן שנעשה את הנמשים נראה האם זה עובד, הגלוס הזה. גילוי נאות, אני פחות מהחובבת של הגלוסים, אבל ננסה, נראה אם זה באמת מנפח שפתיים. אוקיי,
הריח גם נעים, בינתיים זה עוד לא מהקצץ, אבל הבנתי שזה אמור לקחת כזה כמה שניות, דקות. אז נראה, אני כן אוהבת את המראה, כאילו כשאמרתי שאני לא אוהבת גלוס, אז זה בגלל ההרגשה על השפתיים, אני פחות אוהבת את ההרגשה הדביקה, בגלל זה אני מאוד אוהבת עודמים מט. בואו נראה, נעבור לנמשים ונראה אם בזמן הזה השפתיים שלי מתנפחות קצת. אז קירפתי אתכן אליי, ובואו ננסה לצייר את הנמשים. כן, זה חומר נוזלי כזה, אוקיי, זה מתחיל להקצץ, אגב. אז אני אעשה פשוט נקודות כזה, ככה. יו, אני לא אוהבת את ההרגשה של ההקצוץ. אבל זה מתחיל להקצץ, אז זה עובד. כאילו, אל תדאגו שזה נראה כזה לא זה, פשוט צריך למרוח את זה מעט. כדי שזה יראה כזה טבעי יותר. נראה לי שהשפה העליונה שלי כן התנפחה קצת. כאילו אולי קשה לראות את זה כי השפתיים שלי ממש דקות, אבל אני רואה, כאילו אני מכירה את השפתיים שלי טוב. ואפילו אפשר לראות שפה טיפה אדום כזה, כי זה מתנפח. אז זה עושה את העבודה. באמת זה בסדר שהנקודות יהיו בכל מיני גדלים, טיפה יותר קטנה, טיפה יותר גדול, כי זה אמור לתת מראה טבעי, ומהשמש זה לא מדויק הגודל של הנמשים שיש לנו. אני כן צריכה להתאמן על הציור של הנמשים, למרות שזה נראה לי די סבבה, אני מסתכלת פה במראה מהצד, אבל מבחינת החומר מאוד מאוד קל לצייר איתו, וברגע שככה מקבעים את זה עם היד ומורחים את זה, אז כאילו זה לא יורד, זה ממש מתקבע וזה לא יורד או משהו כזה, אז נראה לי שזה די עמיד. כמובן מבחינת עמידות אני צריכה להיות עם זה במהלך היום ולעדכן אתכן, אני אעדכן אתכן על הכל גם באינסטגרם, גם פה ביוטיוב. וככה זה באמת המראה הסופי, מאוד עדין, מאוד יומיומי וטבעי, שזה כנראה מה שבאמת בר התכוונה אליו. ככה באמת סיכום ראשוני מהדברים שאני חושבת, הטינט ממש חמוד למראה יומיומי, באמת למי שככה רוצה מראה טבעי ליומיום, אז הוא כן נותן את ההסמקה, לא משהו מטורף, אבל כמו שאמרתי לדעתי הגוון האדום כן ייתן קצת יותר מראה שרוף. אני אעשה רגע תמונה ואני אקפיץ לכם פה שתראו ממש בתאורה כאילו בטלפון איך זה נראה, כי המצלמה טיפה מבהירה את זה. אז רגע, תקשיבו, בתמונה אתם גם תראו שזה ממש אדום מעל השפה, זה מנפח אותה. אז כמו שאפשר לראות בתמונה זה באמת קצת יותר אדום ממה שזה עובר במצלמה. אז לשימוש יומיומי ממש אהבתי את זה, במיוחד לימים שככה אין לנו כוח להתאפר. הנמשים זה טרנד סופר מתוק בעיניי, אני יודעת שתכלס לא יהיה לי כוח להשתמש בזה כל יום ולצייר לעצמי נמשים, אבל מי שאוהב את זה ממש חמוד, זה גם כמו שאמרתי נראה עמיד, זה לא יורד כאילו כשאני נוגעת בזה, אז זה כבר סימן טוב, אבל נראה באמת כמה זמן זה מחזיק במהלך היום. ליפ גלוס, האמת שהוא לא דביק כמו ליפ גלוסים אחרים שיש לי, יש לי שני ליפ גלוסים, אחד מקולור פאפ ואחד, אני לא זוכרת מאיפה, אבל הם די דביקים, ופה אין את התחושה שזה דביק, יש תחושה פשוט של שפתון נוזלי, אבל שהשפתיים לא נדבקות, כאילו גם אני עושה ככה, זה לא נדבק או משהו כזה, אין תחושה של דבק, אז זה כן יתרון. אני פחות אוהבת גלוסים ביום יום, אבל מי שאוהבת זה כן עושה את העבודה. אפשר לראות פה מעל השפה שזה באמת התנפח וזה מעט אדום. ההקצוצים עברו, אז זה גם סימן טוב שזה לא עכשיו ימשיך לי במהלך הערב הקצוצים, זה היה כזה לאיזה 5 דקות, וברגע שזה התנפח אז זהו, אולי קצת יותר, 5-10. אז ככה אולי עד שאני אסגר על עצמי ויהיה לי אומץ לעשות חומצה, אני אשתמש בגלוס הזה. נראה, אבל תכלס בגדול אני מרוצה מהמראה הטבעי, אני גם ביום יום לא מתאפרת יותר מדי, אז סך הכל המוצרים באמת הפתיעו אותי לטובה, וזהו, אני מקווה ככה שנהניתן להתנסות איתי. אני כמובן אבדוק האם זה מחזיק מעמד במהלך היום ואני אתקן אתכן. אני אשאיר לכן לינק לאתר של גילטי, לקולקציה של בר, אם בא לכן לרכוש. אני לא מרוויחה מהלינקים האלה, זה ככה אם אהבתן משהו מהמוצרים שהראיתי ובא לכן, אז למה לא, בכיף, אני אפרגן להם. וזהו להיום, תכלס סגר, וזה הזמן לכתוב לי למטה איזה סרטונים בא לכן לראות. כל מה שאני עושה זה לשבת כל היום בבית, ובא לי לשלם לכם מלא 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 תוכן. ותראו, אני כאילו גם חושבת להסתפר, מה אתן אומרות? יהיה לי יפה קצת ככה, נכון? זה נראה כאילו זה קרה.
עד שהערכתי. טוב, כן, אני קופצת מהנושא, זה הזמן נראה לי להתחיל לצלם ולוג ולפטפט איתכן. זהו, אני ממש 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 מקווה שנהניתן מהסרטון. אם נהניתן, כמובן, אל תשכחו להשאיר לי לייק, להירשם לערוץ, אם אתן במקרה עדיין לא רשומות, וכמובן להשאיר לי תגובה האם נהניתן והאם ניסיתן את המוצרים של בר. אני ממש אשמח לשמוע, וזהו, אנחנו ניפגש בסרטון הבא. אוהבת אתכן מלא, ביי ביי.